קומפיוטר. בוקר טוב, בוקר אור. הגענו, הגעתם, בוקר טוב, הגעתם למקום שבו אתם יכולים לפגוש את עצמכם, להתחבר אל הטבע, להיכנס למקדש הפנימי, להתחיל לטייל בנוף הפנימי וליהנות מכל מה שבדרך. התרגול, דרך נפלאה להתחבר אל הטבע. אם הבאים לעולם התרגול. נפתח בחמש דקות של השקטה, של הרגעה, של לפגוש את האני הסובלני בתוכנו, ואז נגביר קצב לאקשן. אקשן אנחנו יודעים לתת תמיד, כל היום, כל יום, אבל השקט, השקט הפנימי, בואו נמצא אותו. נחבוק את השמיים. הרפיה. שאיפה. עוד פעמיים. פעם אחרונה, שאיפה עמוקה. יד קדימה מושטת, יד אחורה נושמת, שאיפה עמוקה, מתחלפות. שאיפה עמוקה, נשיפה. זה כמו שחייה ארוכה, תעצרו רגע, כמו שחייה ארוכה, אבל לא בבריכה, במים רגועים, אלא אתם in the ocean, גלים סוערים מסביבכם, יהום הסער, ואתם בשלכם, שאיפה, צ'ה, שאיפה, צ'ה, חותכים דרך הגלים, צ'ה, צ'ה, יותר מהר, צ'ה, אבל רגוע, צ'ה, צ'ה, ונעשים קצת עייפים, והגלים נעשים גבוהים יותר, חזקים יותר, ואתם חודרים דרכם. שע, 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 הגענו אל החוף, חוף מבטחים. נחבוק את השמיים שלוש פעמים. המים מחלחלים דרכי. המים מחלחלים דרככם. שם. שם.
המרידיאנים נפתחים, כמו נחל אכזב שקיבל את זרמי החורף, היורה פורץ לו דרך, בדיוק בשבוע זה. אוקיי, יופי של הרפיה, נכנסתם לזה עם הפופיק, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פאם, להגביר את הקצב של הפופיק ימינה ושמאלה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, נשאר על הקצב הזה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, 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 פאם, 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 לנער את השלד, לנער, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פאם, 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 צ'ה צ'ה, פוק את השמה. יד קדימה, עין אל מטרה, אצבע אמצעית אל מטרה, מתחלפת. One, one, עד שהאגן נעשה חלקלק וזורם. וואן, וואן, וואן. להעט. חרב גדולה, חותכת, נדנה. צ'ה, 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 פם, פם, צ'ה, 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 פם, פם, צ'ה, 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 פם, פם, צ'ה. cha cha pam pam cha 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 pam pam cha cha noten shvung yoter gadol bayrida pam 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 cha cha pam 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 cha cha nuteta lahav sheli kan bkaf yad etbaot arukot lo dead fish etbaot arukot khotkhot etbaot arukot ma kore besof hakituch mi po em nirgao ואז בירידה הן מתקשות, מתערכות, ובעלייה מתרקחות. בואו נעשה כמה כאלה להרגיש את זה. פאם, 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 רגע של התקשות. צ'ה, צ'ה, צ'ה. זה גם נכון להרבה תנועות שלנו. גם אם אנחנו נעשה כאן מעגל אנכי יפה, כל הדרך הכפות ידיים רגועות, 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 והטייגר מאוס נפתח פה, וואוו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 ו
אחת. רגל שנייה. slow down, חצי מהירות, יש לנו יותר זמן לווסת את ההתרככות של כפות הידיים, ואז ההתקשות שלהם תוך כדי נשיפה.
שעה. עוקצת יתוש ברגע זה בלחי, אבל לא, לא עשית את מבטי. לא אניח לידיי מן התנועה. אני בתוך מעגל אנכי, מדיטטיבי. שימו לב, אני עולה מעל הרגל הזאת, מסתובב אל הרגל הזאת. שואף, מתרכך. נושף באפס מאמץ, מתקשה בכפות הידיים. נהדה. אם עשיתם זאת כך, נהדה. לחבוק את השמיים. פעם אחרונה, או פעם נוספת. לא אחרונה, אבל נוספת. אם שחתכנו פה את האוויר, כעת, רק נעשה את זה כדי לתפוס תנופה, להגיע למעלה. כשהיד למעלה, אנחנו רוצים להביט בקצות האצבעות נוגעות בשמיים. שאיפה עמוקה, power stretch למעלה. ביד שנייה. power stretch ללמעלה, אצבעות גבוה, להביט דרכן בשמיים. והרפייה. באות ארוכות, שאיפה. דרך קצות האצבעות קחו אוויר, תנשמו פנימה דרך קצות האצבעות, תאריכו אותם ותפתחו עוד נחיריים בכל אצבע נחיר, תמלאו את הריאות. יופי, נרקוד נשכח. וואן, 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 פאם פאם, וואן, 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 פאם פאם, וואן, וואן, וואן. ועכשיו, עם רגל לפנים, עין אל מטרה, אצבע אל מטרה, אצבע על המטרה, עין על המטרה. קשר בין עין יד, קשר בין עצב לשריר. סינפסות מתחברות, קשב וריכוז. מיקוד על, בנקודה, בנקודה. שע, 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 פם פם, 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 שע. רגל שנייה. תחת אוויר, נשחרר. צ'ה, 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 פם פם, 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 צ'ה, נראה, נו, מי חזר לעמידת חצי נמסטה? אורנה, נו, נראה את היד במקום הנכון. רינה, אני רוצה לראות עוד מצלמות. ענבר, ענת, יסמין, יאירה. את רינה אני רואה, יופי. אלי, פרחה, בוקר טוב לכולם, הוא מבורך. נהדר, נהדר, נהדר. ממשיכים, אז עשינו קשב ומיקוד, עשינו רגל שנייה, ואתה נחבוק את השמיים. איזו דרמה עוברת למרגוע. מדרמה למרגוע.
הגיעה שעת חימום מפרקים. אנחנו רוצים יותר מהגוף, רוצים שמערכת המרידיאנים תוביל יותר צ'י, אז אנחנו צריכים שהמפרקים יהיו מוכנים. כאן אנחנו מכינים את הגוף לסובב קרסול ריק ממשקל. וואן, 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 צ'ה צ'ה, וואן, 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 צ'ה צ'ה. צד שני, פעם, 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 צ'ה צ'ה, פעם, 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 צ'ה צ'ה. להחליף רגל, וואן, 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 צ'ה צ'ה, וואן, צ'ה צ'ה, וואן, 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 צ'ה צ'ה, צד שני, פעם, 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 צ'ה, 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 פעם, פעם, צ'ה, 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 פעם, פעם, צ'ה, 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 פעם, פעם, צ'ה. רגליים ביחד, אתם כבר יודעים שאנחנו אומרים ביחד, זה עצם בתוך השקע, שכר ונקבה הם, להצמיד ברכיים, לשבת אל הברכיים, היום ניתן אקסטרה לברכיים, אקסטרה אנטיביוטיקה. וואן, טו, סרי, פאם פאם, וואן, וואן, וואן. צד שני. עכשיו שימו לב, קדימה אחורה, קדימה סגור, אחורה פתוח. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
הרוח קדימה. ועוד משהו נחמד, מעניין. רגל קדמית, והברך יוצאת לטיול בקונטור של כף הרגל, הברך מלמעלה מקיפה את כף הרגל בכיוון השעון, clockwise. ויחדי העין ותשומת הלב יבחינו שכל השלד נמשך אחר הברך, היא כמו קטר, ועמוד השדרה גם הוא עושה את הסיבוב, ורגל אחורית עושה בזער אנפין את הסיבוב. ההקפה, כל הגוף בהקפה, האנרגיה, המים הפנימיים שלנו, המים הפנימיים, ה-70% מאיתנו, 50% נעים במערבולת, יופי, גם לצד שני, ברך counter clockwise, נגד כיוון השעון, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, יופי, רגל שנייה, בכיוון השעון, גדול, סביב התף רגל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, יופי, לחבוק את השמה. ידיים במים. סיפוגונג היה אומר, סיפוגונג עליו השלום היה אומר, you sit in the boat on the water. The water is moving, you're not moving. The boat is moving, you're not moving. הווה אומר, שאנחנו לא דוחפים את המים יותר מהר מכפי שהם רוצים לזרום. אנחנו מתאחדים עם זרימת המים והקצב שלהם, כך שאנחנו באי תנועה,
אפס מאמץ, נעים על גבי הנהר, באפס מאמץ. אנו נעים על גבי הנהר, אפס מאמץ. צד שני. יופי, נמשיך עם חימום המפרקים. אנחנו עם מפרקי ירח, האחת, שתיים, סומך עליכם שתמשיכו, גם כאשר אלגום, קדימה. נייס, גייז, לצד שני. נחליף צעד ונצמצם את הקוטר של עצם הזנב. היא תעשה משהו קטן, כנסה. לא, אם זאת הייתה עצם הזנב קודם ועשתה כאלה, כעת היא עושה קטנטנים, כאלה, וואן, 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 פעם, וואן. אוקיי. להאיר את כל השרירים הזעירים ברצפת האגן, בגב תחתון. בבטן הרכה, תחתונה, באיברי הרבייה, להניע, לעשות עיסוי מבפנים, אוו יא, צ'ה, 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 פם פם, צ'ה, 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 פם פם, צ'ה, צ'ה. תשתדלו שהראש לא יזוז כלל וכלל, איך עושים את זה? נועלים את הקודקוד על קו אינסוף. נאו, קו אינסוף בא מאינסוף, עובר דרכנו, דרך הפריניום, יורד לאינסוף, ובאמצע אנחנו פה נועלים את הקודקוד, ורק עצם הזנב, וואן, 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 צ'ה, צ'ה, וואן, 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 צ'ה, צ'ה, וואן, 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 צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נעלה לכתפיים, כתפיים לאוזניים. פה אנחנו נהיים וואן עם כוח המשיכה, אנחנו נותנים את כל עצמנו נפילה חופשית של 5 סנטימטר. כמובן לכופף ברכיים בירידה. יופי, עכשיו נקפיץ עקבים, one, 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 happiness, one, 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 לנער, לנער, את השלד, לנער, פעם, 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 רגע אחד, את הניעור אנחנו מביאים מהאדמה, ולאן מנתבים אותו? פולסים פה החוצה, פם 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 פם, לנער, לנער את השלד, לנער, וואן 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 וואן, טה טה טה, פם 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 פם, וקדימה, וואן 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 וואן, לנער, לנער, את השלד, לנער, רגליים ביחד, ידיים נשארות למעלה, פרקיים כפופות, ושוב אנחנו אפס מאמץ, אפס התנגדות עם כוח המשיכה. צ'ה, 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 יופי, יופי, מי שאני רואה שם ברכה,
איזה יופי, רינה. איזה יופי. דוקטור אורנה. צ'ה, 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 צ'ה. רואיתים בר, טוב מאוד. צ'ה, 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 צ'ה. טוב, כעת אפשר להתחיל את האימון, זאת הייתה הכנה. כמה זמן לקח לנו על השעון? 25 דקות. זה קלאסי, הכנה, ואז יש לנו עוד חצי שעה של עבודה. בואו נראה איזה עבודה ניתן היום. נחבוק את השמיים ואז נדע. הרפאיה. עבודה שלנו היום, לפגוש את הטבע. הטבע שבחוץ פוגש את הטבע שבפנים. אנחנו הקרום הדק הזה שבין לבין. עולם פנימי עצום בתוכנו, שהוא בעצם נקודה ביקום. נקודה ביקום. כדור הארץ הוא נקודה ביקום, ואנחנו נקודה קטנה וזהירה על כדור הארץ. ומה בתוכנו עולם ומלואו? אנחנו מפגישים בין העולמות האלה. יופי. בואו ניקח מהאוקיינוס הזה אנרגיה מכאן. נביא פנימה, נאסוף. Gathering chi. ידי ענן. כדי ליצור התאמה בין שני צידי הגוף ימין ושמאל, יש לוודא שהם בעת ובעונה אחת נעים, אחת למעלה ורעותה מתחת עולה למעלה. אם עשיתם את זה בזמן, בטיימינג נכון, ואז זה יסתדר. אם עשיתם את זה בטיימינג נכון עם הנשימה, זה יסתדר עוד יותר טוב. שאיפה. פאוזה, שאיפה. פאוזה, אקסהיל. היד שבמים, גל במים, הופך להיות עדים שעולים מן הים. היד שלמעלה יענן הכבד שפתיתי שלג ממנו יורדים אל האדמה וחזרה אל הים. ובכן, גז ומים, גז ונוזל. גז ונוזל. גז ונוזל. או should I say, נוזל וגז. עכשיו, בזמן שהנוזל נוזל פה, כי הגז העדים עולים מן הים, אבל בזמן שהנוזל נוזל, תרגישו את המים מחלחלים בתוכם, בתוכנו, המים, מחלחלים בתוכנו ומוצאים ערוצים מרידיאנים אל הקרקע, אוקיי? בזמן שאני יורד כאן עם היד כמו פתיתי שלג, תחושו את החלחול הפנימי. מה זה אומר? זה אומר, ברגע שאני מתחיל לרדת פה, אני מרגיש השרשה בכפות הרגליים. בירידה השרשה בכפות הרגליים. ואז כל המסע של הענן הופך להיות effortlessly, באפס מאמץ, כי הרגליים דוחפות חזרה את האדמה ומטיסות את הענן עד לכאן. יורדים למטה, וכפות הרגליים מתוך האדמה מביאות כוח להשיט את הענן עד לכאן. לרדת, לעלות. לרדת, לעלות.
בואו נראה אם אפשר לעשות את זה יותר דינמי. מי ישלוט בזה? בגלל שיש לנו שני מעגלים מנוגדים, זה נוסע לכאן וזה נוסע לכאן, נכון? ככה. אז אנחנו לא ניתן לאחת מהן לשלוט. אנחנו רוצים שוויון. אנחנו נשלוט מכאן, מן הפופיק והאגן. פופיק והאגן. הם יניעו את כל מעגל הטבע, מחזור המים בטבע. אז כאן, יד יורדת, יד עולה, מתחילים, וואן, קצת יותר דינמי עם הפופיק, טו, וואן, טו, וואן, טו, וואן, טו, וואן, טו, איזה כיף, תישארו על המהירות הזאת, וואן, טו, וואן, טו, וואן, צ'ה, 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 אמ, אמ, צ'ה, צ'ה. איתו ביד העולה. A voice from above. וואה, וואה, וואה. אנחנו עם קשת יפה בין הברכיים, מכניסים את שרי הישבן פנימה, מקפצים אותה, מכניסים את עצם הזנב פנימה, נהיה לנו כיסא ארצ'י בנקר. מכאן אנחנו זן ואומנות, חץ וקשת. בול פגיעה, צדקתם, גם אתם, בול פגיעה. כל בול פגיעה כזה, שמחה, ניצחון מדומה באולימפיאדה. יס. עוד מדליה. Power stretch and let go. Power stretch and letting go. Power stretch up. אני מקיף את היקום, all around. שולח חץ להקפה של כדור הארץ, מקבל אותו כאן. יורה אותו לשמיים, צ'אר, הוא במעגליות עובר, מתחת לקוטב הדרומי, חוזר אליי, ואני יורה אותו לקוטב הצפוני. צ'אר, הוא מסתובב ומקיף את כדור הארץ. זיקוקי דינו, בואו ננהל. פעם, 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 צ'ה צ'ה, פעם, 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 צ'ה צ'ה, פעם, צ'ה. כבר למדנו לשבת כאן עם קיבוץ ששרי הישבן, טוסי קשה, וכאן נפתח, אני יכול לשבת, אני ארד להביא את בבואת הירח מן האגם. Looking for the moon in the sea, צ'ה. לרדת, לגעת בקרקע, לאסוף את הבבואה, להציבה חזרה בשמיים. מרפקים פנימה, לרדת, לגעת, לאסוף. מפעיל את כל שרי הבטן והגב שלנו, כל תומכי עמוד השדרה, במפרקי הירח כאן, גולשים קדימה. כשאנחנו פה למטה, מפרקי הירך גולשים קדימה. יופי. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1.
עם המפרקי הערך שלי, אני מתופף איתם, יופי, יופי, אנחנו משוחררים, בואו נרגיש את זרמי הדם בכפות הידיים כעת. איזו זרימה, איזו זרימה, לחוש, תחושו, חיש נחושה, ברוגע ובשלווה. יאי, לשאת את העולם, לאחוז בו, וואו. כעת את כובד משקלו אל תוך גופנו, אנו נספח, סופחים כנוזלים, נוזלים אל הקו. ידיים על הברכיים בכוס, מנתק את האחיזה ו... ידיים צולבות על הברכיים, אנחנו בצור, צור זה עצור, זה עיצור, זה סגור, מצור, כדי לעבור אני מגייס את כוחות הנפש, שואף עמוק ודוחף את הקרקע. דוחף עם כפות רגלה את האדמה, הוא פותח את הסטרנום, הוא פותח. לכל חי רצון. שוב כאן. לשבת על הקרקע, להרגיש את הקשר עם הקרקע בכפות הרגליים, שאיפה עמוקה, לדחוף את האדמה. זה העוגן שלה. עוגן הנשימתי פוגש את האדמה. אמרנו היום להתחבר עם הטבע, נכון? אז הנה לנו כאן. עם מצב של עצור וסגור, אנחנו מתחברים אל הקרקע המתנגדת, אנחנו נדחף אותה, וניתן לסטרנום להיפתח, נשאף עמוק, ונשחרר. יופי, יופי של עבודה. ממשיכים לאריה משחק עם כדור, אנחנו מחזיקים כדור בכתבים, קוטב צפוני למעלה, דרומי למטה, נו איך לא? מתחילים לגלגל אותו אנכית, כלומר שהקוטב הצפוני עובר מאחורי האוזן, האחת, שתיים, האחת, שתיים, אחת, שתיים, נשמור על הקצב הזה. להביט ביד העולה. קצת יותר מהר ונשאר על הספיד הזה. עם האגן, נשחרר אגן. 1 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
בנינו אותו, יצרנו אותו, יש אנרציה, יש צנטריפוגה, יש כוחות פיזיים, הביופיזיקה שלנו חיה וקיימת, נשמר את המסלול האנרגטי ונעת. נשים לב לנשימה כאלה.
קשת גדולה נרד שוב אל הנהר, הפעם את כל המעגל נגלגל, ידיים מתחת למים. Effortlessly, באפס מאמץ, מזהים את קצב המים, יוצאים החוצה שואפים, טובלים מתחת לפני המים, שוקעים ונעים. כמה נעים, כמה נעים. צד שני. פעם, פעם, פעם. אנחנו, רובה, אנחנו כאן בידיים במים, דוחפות, מרימים את הברך למעלה, 90 מעלות ולרדת. ידיים במים, דוחפות, מניפות את הברך, 90 מעלות ולרדת. איפה אני שם את המאמץ? בנקודה מסוימת אחת. אחרי שעליתי פה למעלה ללא מאמץ, ופתחתי, כאן נעצר המפרק הזה, הוא לא רוצה להיפתח יותר, שם אני שם את כל הכוח לתוך המפרק הזה, ואומר לו, עוד קצת חבר, עוד קצת, אוקיי? הוא נעצר לי, אני אומר לו, נותן לו טיפונת, חצי סנטים יותר, אבל עם צ'ה. צ'ה! תנועה עובדת על שיווי המשקל שלכם, רגל העובדת היא הרגל שנשארת על הקרקע, תעמיקו בת השורשים, החושו בשורשים המתעמקים, עכשיו ברגל הזאת שהיא ריקה, תחושו איך היא מתמלאת והשורשים מעמיקים. שורשים מעמיקים. ומה זה עושה לשיווי המשקל שלכם? שורשים מעמיקים. זה אחיזת קרקע, שעשות באונס על רגל אחת. וואן, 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 פאם פאם, וואן, וואן, וואן. בואו נראה את הרגל השנייה. שורשים. איך בוחנים? צ'אם, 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 פאם פאם, צ'אם, צ'אם. כן, זה עובד, אז בואו נאתגר קצת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 30, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, לרדת, חומצה לקטית מתפזרת, אני למעלה, זאת עובדת, שורשים, שורשים כשזאת עולה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 30. צד שני, אופה, תנח תקלה, לא נורא, לא אמור לקרות, אבל קורה, קורה בחיים. 1, 2, 3, צד שני, עשיתם? 9, 9, 9, 9, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, עכשיו לפתוח. Wow.
כך הפכה לתנועה שבטית של שבט וודו, לתנועה אפריקנית, לתנועה סינית קלה של פתיחה וסגירה של מרכז הגוף. פתיחה וסגירה. חובקי תבל התנועות שלנו היום. הרפאיה. אנחנו נכנסים לקול דאון, חברים. הגענו מסיבת השבט אל הקול דאון, אל המעוז הפנימי שלנו שוב פעם, השקט, הרגוע, השלב, הסובלני, הנחוש. תמצאו את האני הסובלני שלכם ותטפסו איתו לפסגת הסבלנות האנושית. פסגת הסבלנות האנושית. איזה יעד. איפה בוחנים את זה? יש דרך לבחון את זה. אני אקח שלוק ואספר לכם כיצד אנחנו בוחנים את ההפלה לפסגת ה... אתם באים? ברכה אליאור, נרינה, ענבר וענת, ברחמן לויץ'. באים? יאללה. אז איך אנחנו מטפסים? קודם כל נחבוק את השמיים, שנבוא מלמעלה למטה, זה יותר קל, נכון? אבל הסבלנות היא בתוכנו, צריכה להיות. כדי למצוא סבלנות, אנחנו צריכים לראות מה הקוטב שלה. הקוטב של הסבלנות הוא קוצר רוח, הוא אינוחות, שלא נאמר כעס ועצבנות. הסבלנות מטיבה עם הבריאות. אם נבין זאת, וואי, וואי, וואי. תנו לסבלנות לטפח את הבריאות. וואי, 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 איזה. The key to chi, המפתח. המפתח לטפס לפסגת הסבלנות האנושית. צ'ה. ולהבין שהסבלנות היא המפתח לבריאות. סבלנות. מנצחת כל קוצר רוח, היא מנצחת כל מקרה שמסית אותנו, מביא לנו אי נחת, אם אנחנו בסבלנות, וואי וואי, כל מי שמסביבנו גואש, ואנחנו כמו עין השערה, שקט פנימי עמוק, שוכן בתוכנו, סבלנות. מנטרה. אז הנה המנטרה בעלייה שואפים, בירידה, סבלנות. היום תרגלו סבלנות במהלך כל היום, אבל כאן נותרו לנו עוד תרגילי, אי אלו תרגילי קול דאון, ואני אוחז כדור הפעם, יד דרומית, קוטב הדרומי, נפרס לפניי. ומה עושה זאת? היא לא dead fish, היא אוחזת בקרקע. האוחז. זה המגיש, היד המגישה, זאת היד האוחזת. אוחזת. עוד הפעם. אוחז כדור. הנה, אני אגיש את מגש התה שלי ליקום. וואן, צ'ה, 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 צ'ה. ועוד ידי זאת אוחזת בקרקע. יש לי רפור, כל הגוף, שימו לב, אני לא מניע את היד לבד, הנה תנועת האדיוט, כל הגוף ביחד, אני לא מזיז את היד בכלל, אבל אני מרגיש את גב המים פה, תרגיש את גב המים, אתם נוגעים בו ומתנתקים, נוגעים ומתנתקים, תרגישו, וואי, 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 עוד הפעם, אחת, שעה,
והכי כיף זה החזרה, שאיפה. חזרה, נשיפה, שאיפה. פאוזה, אקסהייל, פאוזה, אינהייל. פאוז, אקסהייל, פאוז, אינהייל. פסגת הסבלנות, לחזור על מנטרה תנועתית ולהתמקד בהפסקונת שבין שאיפה לנשיפה. זה המפתח לסובלנות שהיא המפתח לבריאות. מפתח בתוך מפתח, תיבה סודית בתוך תיבה סודית. אז אמרנו הפסקונת, הפסקונת שאיפה, הפסקונת נשיפה, סבלנות אין קץ, הפסקונת שאיפה, הפסקונת נשיפה וסבלנות אין קץ. מאיפה נביא סבלנות? אם נדמיין שביקום כמו שיש אוויר, האוויר לא כולו חמצן, בעצם 70% ממנו זה חנקן, רק אחוז, נגיד, ב-30 הנותרים שאנחנו שואפים, יש גם פחמן דו-חמצני וגם חמצן. כלומר, זה האוויר, האוויר, יש בו מרכיבים. אם נבין שאחד המרכיבים באוויר הוא סבלנות, כל מה שאנחנו צריכים זה לשאוף אותה פנימה, והיא קיימת, והיא תהיה בתוכנו. רק לדמות שהסבלנות היא בתוך החלקיקים באוויר. לא צריך לעשות מאומה מלבד לנשום אותה פנימה. תוך כדי הפסקונת, הפסקונת שאיפה, סבלנות פנימה, הפסקונת נשיפה. יופי. אנחנו בקול דאון נתלה את הכנפיים על עץ הבמבו, חצינו אוקיינוס, ותבוא רוח ותניף אותנו מעלה. וואו, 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 איזה גובה, אנחנו כאן על קצות האצבעות, עמוד השדרה, שוקע, חוליה מעל חוליה, חוליה מתחת לחוליה, אנחנו מתכווצים. גב עגול, משב של רוח מניף, שאיפה עמוקה. הבעיה. פאוזה, אינהייל, פאוזה, אקסהייל. וניתן לידיים כעת רגע אפס טונציה, אפס. נניף אותם כמו שהם מצופים שעולים אל פני המים. נציף אותם. ניתן לבוץ הפנימי לשקוע. נביט באגם ובגלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. עם השאיפה נשאף סבלנות. הרבה, עוד אחד כזה. ידיים צפות לבני המים. איפה הכוח להניף, להציף את הידיים? מהאדמה, לדחוף את הקרקע. אם אני דוחף כדי לעלות, אז אני לא מעלה את כל השלד, אני מעלה ספציפית את הזרועות והידיים. בוץ פנימי שוקע, ולאט פס יצפי שאיפה עמוקה. הרפיה. פעם אחרונה. אמרנו לדחוף את הקרקע, לשאוף עמוק, עוד פנימי שוקע, לנשוף, גלי אדווה סוחפים, שאיפה דרך האף. קירור הענבל.
הרפאיה. רגליים ביחד, תרגיל השלום והברכה. החמלה, אהבת החסד והכרת התודה עוזרים לנו וליחסי האנוש שלנו עם יתר בני אנוש על הפלנטה. יחסי אנוש יעילים אם יש בהם חמלה, אהבת חסד והכרת תודה. כל ביחד, בנמסטה, מלמעלה, שלום עושה, תודה, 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 יס! מי נשאר איתנו? ענבר, רינה, אורנה, אלי וברכה. אתם חמשת המנצחים של השיעור הזה. אולי נעשה לכם אנמיוט, נשמע את קולכם. מי רוצה לומר? מי רוצה להשמיע קול? אנא, השמיעו קול. היה כזה משהו בילדות שהיינו אומרים, גדי, השמיע קול. גדי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. יום נפלא שיהיה לכם. ביי בינתיים.